שלום כולם, אני עמית מ-TNT Gaming ואני פה עם הסטלן הזה, יונתן. אני אחלה סטלן. כן, אני עמית מערוץ TNT Gaming, אינטרו ומתחילים. חזרתם אלינו ואנחנו משחקים GTA. וואי יונתן, אתה לא יודע להגיד את זה ברגשי. לא בא לי. אתה בא קטטה. בוא קטטה למטה, בוא קטטה, בוא קטטה, יחד. אתה לא יודע מה מתעסק. להרביץ, לגופות, להרביץ. חזרתי. הזמנתי אותך למרון. זה היה קרב מותח, נכון יונתן? יונתן, נכון זה היה קרב מותח? נכון, אבל אני ניצחתי כמובן. כן, אבל אני ניצחתי. כן, אני מלך. עמית, נו. הזמנה נעלמה לי. שלח לי עוד אחת. אני צריך לצאת עכשיו מהמרוץ, אתה מודע לזה. חכו שנייה. הגענו אליכם, ויונתן סוף סוף אחרי כל כך הרבה מאמצים הצליח. רגע, עכשיו אני אגיד לכם את הרמות שלי ושל עמית. אתה מוכן עמית? הנה יונתן. אתה מסכים? לא. אני אומר להם, שלי רמה 45, שלא רמה 15. אבל אפשר להסביר את זה, אני התחלתי הרבה לפני, נכון עמית? אוי, אין פה אף אחד עם קונטרולר. אפילו שלי יש קונטרולר, אני אולי אעבור בהמשך. עמית. מה? אני התחלתי הרבה לפני, נכון? בסדר. אני מחליף שיר. הם שומעים את השירים ברקע. אם הייתם רואים אותי עם הפייסקן. טוב, חוזרים אליכם שהמרוץ יתחיל. אני בוחר את האופנוע הכי טוב, מה לעשות? טוב, המרוץ יתחיל, אני בוחר לפי רמת ספיד, אתה לא... טרקטורון! אני בחרתי את הכי טוב, עמית, את האופנוע הכי טוב, הוא גם הכי חדש. אני לקחתי טרקטורון, ידעתי הכי טוב. אני לא שם על עמית כלום, למה? כי... אני עצוב בגללך, יונתן, אני עצוב. הוא תמיד יוצא DNF, וגם אני. דווקא אני מאוד טוב באופנועים. אני גרוע באופנועים. אני ממש. אני לוקח טרקטורון רק בגלל שזה 4x4. כי הוא לא טוב ב-2, הוא לא טוב ב... 1x2 או 2x2. אני מהמר על זאתי שלידי, היא נראית לי ממש מרטיטה. היא לא באה, זה... אוי שיט. על התמונה שלי יש. מי הימר עליך? אף אחד. אי אפשר להמר אוף, אני האחרון. לא, אני האחרון, איך הגעת? לא, אני לא האחרון, אני אחד לפני האחרון, זה יותר טוב. לחמם מנועים! לא, אני הכי אחרון. להתחיל! וואי, איזה איתי האופנוע שלי. אני כל כך הולך לעקוף את עמית. לא, יודעים מה? אני ילד טוב, עמית בוא. ייי! נתתי לך, עמית. וואי, כל כך הולך... עמית, תכלס! יואו, אני נוסע על הקיר, אני נוסע על הקיר! עמית צריך את הכסף, עמית אתה מצלם? נפלתי כמו טמבל, בסיבובים אני אפס. אבל עמית אתה מצלם, כן. עמית צריך את הכסף יותר ממני, אז אני מחכה. צ'ק פוינט מטומטמת. עמית, נכון אתה צריך את הכסף יותר ממני? כן, ואני פונה לכל אחד בבית כדי לגעת בלבכם. אנא, תרמו לי קצת. $1,000,000! מצחיקת. לא, מה הכסף שלי במערכים? תתרמו לו באמיתי, הוא יקנה כסף, אפשר ב-GTA. לא, רק אם יש לך פלייסטיישן. תביא לו 100,000 כרטיסי אשראי עם מיליארד דולר. הוא לא מבין על מה הוא מדבר. אנחנו נהיה עשירים ויהיה תוכן יותר כיף. לא, פשוט אני אקנה... די כבר, מה אתה חושב? לא, קנו. למה חושב? עמית, אתה כל כך הכי אחרון, אני מקום 14. אני 12. עכשיו מישהו עקף אותי. אני עוד לא מבין למה כולם חוזרים אחורה. מצאתי כאן אופנוע של מישהו, אני לוקח אותו. אתה לא יודע, אתה הכי אחרון. אני יודע, מקום 14 זה אחרון. אתה לא יכול לרדת מהאופנועים. אז ראיתי פה אופנוע, הוא משוטט. וואי, אני עושה סלטון באוויר. אופנוע פרא אני אקרא. לא, אני מת, כן, אני מת. איזה כיף למות, גם אם הייתי רוצה לעקוף אותך, לא הייתי עוקף אותך. כן, כאילו, כי אני בחרתי את האופנוע הכי טוב. ודפקתי מיעוט!
מהיר! ב-GTA, מה אתה חושב, עמית? מהיר ועצבני 7! יצא, אני לא רואה מהיר ועצבני, גם אני לא. להגיד לכם, עמית מאוהב בי, לא? הוא מעריץ אותי. הוא אומר תמיד שאני הכי טוב ב-GTA. אני מנתח את המרוץ עמית, הזה ברזר. בן דוד שלי אומר שאני הכי טוב ב-GTA ביקום, וזה לא נכון. יש מלא שהם יותר טובים ממני, מלא. נכון. מלא. כמעט דפק תיסלת עם האופנוע טמבל הזה. אבל עמית, אני עדיין נחשב כאילו טוב, אני איך נחשב מתתי? טוב. תשמע, מישהו ירד לי. אבל אני לא, אני טוב יאללה, זה לא מעניין. לא נורא, עמית, זה מרוץ קשה, הוא באמת מרוץ קשה. איזה שקר. הוא מנסה לגרום לי להרגיש טוב עם עצמי. עמית, זה... וואט? זה כזה הוריד אותי. זה הוריד אותי מהאופנוע. עמית, זה הוריד אותי מהאופנוע. אז תרביץ לאיזה מישהו. זה הוריד אותי מהאופנוע פתאום. סתם ככה, ומתתי. כאילו, לא, יש מולי... מתתי. יונתן, יש מולי שלט עצור, אז למה שאני לא אכנס בשלט? ברור, רשום שם עצור, למה שאני לא אכנס בשלט עצור? כאילו, זה מרוץ. מה זה חנייה במקביל לחרא הזה. נתקעתי כאן בחנייה במקביל. נו, זוז כבר שלט עצור. סיפופים באוויר. מהירות! אפל! עמית, לעוף עם גלגל למעלה זה לא עובד. בכלל לא. זה נראה לי במרוצים מסוימים. כל כך בא לי טרקטורון עכשיו באמיתי. אבל אני מעדיף אופנוע. הכי מגניב. לא! נפלתי על גג של בניין. מסכן הבן אדם. שיט. עמית. מה? בואו נספר לכם משהו שיהיה מעניין. עמית פתאום... תשמע, שתי אנשים עקפו אותי והם בסיבוב השני. אני עוד בראשון תקוע. אני סתם עושה שטויות, כי לא אכפת לי. אגב, אני ועמית גרים באותו בית. לא באמיתי. לא באמיתי. אבל אנחנו באותו עיר. לא סנפוס. ותכלס, בזכותי יש לעמית בית. כי אם לא הייתי עושה איתו את המשימות, אז... לא, הוא פשוט עושה משימה אחת שהביאה לי 100,000, וחשבתי כמו נופ שזה מיליון. טוב, אין לי כוח, אני מתאבד. לא יונתן, זאת לא הדרך. זאת הדרך היחידה. אתה מתאבד וכולם אוהבים אותך, כי אתה קולט שאף אחד לא אוהב אותך, ואז הם אוהבים אותך על זה שהחלטת להתאבד. איך זה אפשרי שאני מת שאני מתנגש במשהו, אבל שאני עושה סלטה באוויר זה לא הורג אותי. מה זה טמבליות? טמבליות. עמית, אני אגיד לכם את מי עמית באמת הכי אוהב בקטע שלנו. מה קשור? נו חברה. יש לו. אני פעם רווק. הייתה לו. אני רווק. אני נשוי, וזה מעצבן. רשום לו חריטה על המצח. בוא נעשה מסיבות רווקים, עמית. אתה לא רווק, התחתנת. עמית, אני רווק, למה לא לעשות מסיבות רווקים? כי רק אני רווק. עמית, כמה סבים יש לך בכלל? 100,900,000. שקרן, נו באמת. 14, 1. הייתם איזה דריפט. עמית, אל מי אתה מדבר? אל אמא ואבא שלך, בטח הם הסבים היחידים שלך. בטח ביקשת מהם, לעשות לך סב. מצחיק. אני צודק? לא, דווקא הם לא. חוץ מהרם. מי כן? אין לך בכלל. לא. העצים פה מתגלגלים עליי. עמית, בכלל, מי הסבים שלך? 2 חברים ועוד 5 שאני לא מכיר. אני בודד. אני ממש בודד. איך הם הכירו אותך? איפה לי? תדעו שלי ועמית יש תוכן איכותי. זה, אנחנו מנסים לעשות הם מכירים אותי כי פעם... לא, הם מכירים אותי כי פעם העליתי סרטוני מונגובי. ייי, DNF! יש עמית סרטונים מפגרים של פעם, הוא אמר... מקווה שאהבתם את הסרטון. אל תשכחו לסמן לי בלייק או בסאב.
מקווה שאהבתם את התוכן, ושוב פעם, אל תשכחו להציע לי משחקים בתגובות, ויאללה ביי.